רוצים להגיד שלום ליושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, יעקב חגואל, שלום אדוני. שלום ובוקר טוב. טוב, אז עוד מעט נדבר על, בעצם על כנס הרצל למנהיגות לציון 125 שנה לכינוס הקונגרס הציוני. זה עוד מעט, אבל עוד לפני זה אני רוצה לדבר איתך בכובע השני שלך. עד לפני יומיים ממש היית יושב ראש הסוכנות היהודית בפועל, ואנחנו שומעים אולי על אופטימיות זהירה. רוסיה נותנת דחייה של חודש לצוותים הישראלים ללמוד את הנושא. יש מקום לאופטימיות הזאת? ראשית אני רוצה להביע צער על ההסתלקותו בטרם עת של איש ירושלים ושר התורה, הגאון החכם, שלום כהן, זכר צדיק לברכה, באמת מנהיג גדול בעם ישראל, יהי זכרו ברוך. לשאלתך, אנחנו נמצאים כרגע באמצע הליך משפטי, ואני מעדיף לא להתייחס, אנחנו באמצע הליך משפטי לא פשוט, ואני מעדיף לא להתייחס לשאלתך בגלל העניין הזה. אז לא נתייחס באמת במובן המהותי, במובן התוכני, אבל יש כאן התקדמות בעצם בזה שרוסיה נותנת את החודש הנוסף הזה, אחרי שנדמה שהיא מאוד החלטית. אני אומר שוב, אנחנו באמצע הליך משפטי, כל דחייה וכל דיון בעניין הוא מראה על נכונות לנסות לפתור את המשבר הזה לטובה, אבל אנחנו ממשיכים לפעול ביתר סט. הפעילות שלנו, של הסוכנות היהודית, ממשיכה. יש שם מעל לחצי מיליון יהודים ברוסיה, הם חלק מהעם שלנו, ואנחנו כארגון עולמי נמשיך לפעול. כלומר, אתה מזוהה, אם נחדד, נכונות חיובית מצד רוסיה כאן. אני מייחל לכך שהמשבר הזה ייפטר במהרה, בעזרת השם. אוקיי, טוב, יעקב חגואל, קיבלנו את הדברים. אז באמת, בכובע שלך כיושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, אנחנו מדברים על כנס הרצל למנהיגות לציון 125 שנה. אז ספר לנו קצת על הכנס. כן, בהחלט. אנחנו, בעזרת השם, ביום ראשון הקרוב, נציין 125 שנים לקונגרס הציוני הראשון בבאזל. אותו קונגרס שבזכותו אנחנו כאן, אותו איש שהצליח להביא 208 יהודים לבאזל, לקונגרס ראשון, אחרי 2000 שנות גלות, ולהחלטה איתנה שאנחנו צריכים לחזור הביתה, להקים מדינה בארץ ישראל, ואותו תהליך שהתחיל, הסתיים בכך שהוקמה מדינת ישראל, ואנחנו ממשיכים להגשים את אותו חלום של אותו איש מדהים, איש חכם ומנהיג גדול. כן, טוב, אנחנו בעצם, אני קצת קוראת על האירוע, אז אנחנו מדברים על אירוע שהתארחו בו 125 יזמים צעירים מרחבי העולם, בין השאר גם לנטוורקינג. מה התקווה? מה אתה רוצה שתהיה גולת הכותרת של הכינוס הזה? ראשית, אנחנו בראש ובראשונה מציינים את אותו אירוע חשוב. יש אירוע, יש מה שהיה לפני הקונגרס הזה, לפני 125 שנה, ויש מה שקרה אחרי. יש פה ציון דרך. אולי אחד האירועים החשובים ביותר בדורות שלנו, ואנחנו לא רק הולכים לזכור, אלא אנחנו הולכים לחשוב איך אנחנו ב-25 שנים הקרובות הולכים להתמודד עם האתגרים של העם היהודי. צריך להבין, רוב העם היהודי עוד לא נמצא בישראל. יש לנו אנטישמיות שגואה בעולם, אנחנו רואים שההתבוללות הולכת וגוברת, אנחנו רואים שפחות ופחות יהודים מדברים עברית, אלה חלק מהאתגרים שאנחנו הולכים לדבר עליהם, ואנחנו הולכים לראות איך אותם 1,200 מנהיגים ויזמים ותורמים שהולכים להגיע לאירוע הזה, איך ביחד אנחנו חושבים מה לעשות למען עם ישראל ומדינת ישראל. כן, אז הקשרים כמובן גם אז וגם היום. טוב, אני מניחה שעוד נדבר על החזון של הרצל ומה קרה לו במרוץ השנים, אבל לא יאמן שעד לפני 120, רק לפני 125 שנים, זה הפך באמת מאיזשהו חלום למשהו כל כך פרקטי. יעקב חגואל, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. תודה, ובואו נחלום ונגשים חלומות. זה חשוב מאוד. אמן, אמן, אמן.